שלום לך לכולכם. מאוד חשוב להבין מה קורה במסע של הנשמה אחרי שהיא יוצאת מן הגוף, כיוון שהדברים משליחים מאוד על צורת החיים שלנו כאן ועכשיו והיום. הכיצד? כי אם אין דין ואין דיין, אם לפי אמונת השווא, נצרות ואחרים, הנשמה עולה ישר, לא חשוב מה מעשיה כאן ישר לגן עדן, אז מה לי בכל מעשה הנולזים כאן עלי אדמות? אבל אם כמו שמקובל לנו, ידוע לנו, בין נבואה ודרך חוכמת הקבלה, יש בהחלט חיים אחר המוות, ויש דין ויש דיין, בסוף דבר הכל נשמע את אלוהים יראה ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם, והאדם עתיד ליתן דין וחשבון לפני יוצרו על כל מעשיו כאן בעולם. יש לנו עדויות אדירות למאות ולאלפים, על ידי מדענים ופסיכיאטרים, כמו פרופסור קובלר-רוס ב-12 ספריה על חיים אחר המוות, שחקה 35 אלף מקרים של מוות קליני, שכולם ללא הבדל בין גזע לדת לגיל לצבע, אמרו פה אחד שאחרי שאדם נפטר, הוא עובר דרך מנהרה, יוצא לקראתו אדם, בסוגריים זה האדם הראשון, עובר גבול מסוים, ועד לפני בית דין של מעלה, נשמה נותנת דין וחשבון על כל מעשיה כאן, מנסה לתרץ, מנסה להתעלם, מנסה להעלים דברים, אבל בית דין של מעלה יודע כל רגע בחיים מה עשינו, מה חשבנו, מה הייתה הכוונה שלנו, ואז מגיעים להחלטה בבית דין של מעלה, האם החיים של אותו אדם הסתיימו, או שלא, או שהוא צריך עדיין לחזור, ולהשלים כאן, בגלגול ביותו בתוך הגוף, ועם היצרה, את מסכת התיקונים על כל מעלליו כאן, ועל כל מה שהוא בא לתקן. הדברים מאוד חשובים לא רק לגבי חיים אחר המוות, אלא לגבי צורת החיים שלנו כאן היום. אם אני יודע, לא רק מאמין, יודע בצורה מדעית, ברורה, פשוטה, ובנבואה, ובקבלה, בהחלט שיש חיים אחר המוות, ואני עתיד ליתן דין וחשבון, בכל רגע ורגע, גם ביותי כאן, וגם כל לילה כאשר נשמתי עולה למעלה ועולה לבית דין של מעלה, וכמובן אחרי 120, הרי שהחיים שלי היום השתנו מקצה על קצה, כי אני אחיה ככה שאני מיישר קו עם בורא עולם, כי החיים כאן הם קצרים מאוד, והם אילוזיה, הם אשליה אחת גדולה, בין גיל 20 לגיל 90, וכולנו איפשהו באמצע, אנחנו עושים כל מיני דברים, שמסורים, מעלימים עין, מעגלים פינות וכדומה, בהנחה שלדין ולדיין ואין מי שרואה, והדברים חס ושלום לא נכונים, הדברים אשלייתיים ושקריים, כשאדם יודע שהוא עתיד דין לחשבון, הרי שהוא יחיה את חייו אחרת, לפי קוד התורה, שבכתב שבעל פה חז"ל רבותינו הראשונים והאחרונים, על גדולי הדור שלנו, כדי שינחו אותנו, דרך העולה בית אל, כאשר החיים שם למעלה הם חיים נצחיים פירוש מיליארד שנים, אם אנחנו נגיע לשם, ואם לפי מעשינו כאן, נהיה ראויים להם כאן ועכשיו, וגם, נדבר בפעם הבאה, על מסכת הצרות בעולם הזה, בהתאם למעשינו. כולכם כל טוב, שבוע טוב ומבורך.